מה קורה חברים? בוקר טוב, אני בדובאי ואני הולך לעשות לכם ולוג. כמו שאתם יודעים, אני בחיטוב, ובטיול אי אפשר לעשות חיטוב, אז אנחנו רגע שמים אותו בהקפאה. אבל אני הולך להראות לכם בדיוק מה אני אוכל, כמה קלוריות בכל מנה, ולמרות כל מה שאני אוכל, להראות לכם שאני לא עולה במשקל ולא נהיה בטטה, למרות כל האוכל שאני אוכל. אז חכו לעדכונים, אני הולך לצלם לכם ולעדכן אתכם בהכל, תן בראש. כמו שאתם יודעים, אני לא אוכל ארוחות בוקר, אבל זה כלול במלון, אז מה, לא נאכל? בואו נראה מה יש שם. יש פה את הלחם עם הגבינת שמנת, 4 ביצים של החביתה. וגם נוזלי מטורף. את החביתה עוד שנייה סיימתי. איזה טעים, יא אלוהים. איזה אינדקס, 12 אינדקס. איזה שיזוף שלה ביוקר. תחשבו איזה מטורף זה. אני פה בדובאי, צלם לכם ולוגים, והחברה שלי מתפקדת בצורה הכי טובה שיש, נראה לי יותר טוב אפילו מאשר אם הייתי בארץ, וכל זה קורה בגלל דבר מאוד פשוט. יעלתי את העובדים ואת הצוות לרמה הגבוהה ביותר. עכשיו, הרבה פעמים אמרו לי, תגיד לי נועם, למה אתה לא תעשה לי את הליווי באופן אישי? אני עושה את הליווי רק אם נועם עושה לי. עכשיו, אני אומר לכם דבר כזה, אני אישית לא יכול, כי הנה, אני עושה ולוגים, אבל תחשבו על זה באמת. תחשבו בן אדם שהוא הבעלים, כל הבלגנים, כל העומס, איפה אין לו זמן ללוות אתכם ולעזור לכם? עכשיו בואו ניקח דוגמה אחרת. בואו ניקח לצורך הדוגמה מאמן כושר בתחילת דרכו שמאמן בסטודיו. יש לו רצף של אימונים אחד אחרי השני. איפה אתם חושבים שיהיה לו רבע שעה לענות לכם להודעה? אתם תחכו בין 4 ל-5 שעות בין הודעה להודעה שהוא יענה לכם, וגם זה יהיה על הדרך. אז במקום שתחפשו מי נותן לכם את השירות בעצמו, אני רוצה הבעלים, אבל הבעלים לא פנוי, לא זמין, תחפשו מי החברה הטובה ביותר שיודעת להתנהל בתור חברה. חברה שמספק את השירות הטוב ביותר ואת התוצאות הטובות ביותר. כמובן עם התגובות והביקורות הטובות ביותר. זה המוטו שלי, זה המסר הקטן שאני צריך להגיד לכם. תפסיקו לחשוב שאם אני הבעלים או אם בעל החברה הוא זה שצריך לתת את השירות, זה יהיה השירות הכי מזעזע שתקבלו כל החיים שלכם. למה? כי הוא עושה ולוגים בדובאי. קפצנו לאימון, אני ואבויה. לא יודע אם אתם רואים, יש פה איזה בחורה נחמדה שעושה לעצמה מסאז' בפנים בתוך יוגה. זה תרביץ. תן 2 אימונים בשבוע. קבלו למרות כל החרא שאני אוכל. תראו את אבא הקרנס. כאן יש פה את כל המסעדות של הפלצנים. פה איזה מבנים, איזה יוקרה. כאן יש קויה, מסעדה. אמורה להיות פנסית, משהו טוב. שם זה נאסר שזורק מלח על הבשר. נעדכן איך המסעדה. מסעדה. זה האבוקדו הכי יקר שקניתי בחיים. פרופשיונל. Exactly, sir. And yeah, please. Gracias. Thank you very much. And the cheese salad. וואי וואי וואי. איזה מיומנות. איך הוא תופס מהאצבעות. My pleasure. הם אמרו זה בן עם וגיו. חרטטים בביטחון. Mix it for you. Enjoy. איזה פירה מטורף זה נראה. קצת נרסה המנה, אבל זה פירק מיין הכי טעים שאכלתי. ופה יש איזה וגיו. יא אללה. איזה שורוס. סיימנו במסעדה. כמה הנזק? 2,800 שקל. הלו. מי שלא יודע איך מכינים סוכריות, הנה עכשיו ראיתם, שמים תאילנדים שעושים את זה, מגלגלים, אז יוצא כל הרעל הזה. כל היום הם מחלקים פה סוכריות, טעים. פה יש לנו את יצאת הכריש, כל האקווריום המטורף הזה, כמה שפע. אני עכשיו מטייל בקניון הכי גדול בעולם בדובאי, אוכל לי את הסוכריה שהתאילנדית הביאה לי. הקניון הזה לא נגמר. המטרה שלהם זה שתבזבזו כמה שיותר כסף. המטרה שלי
זה לנסות להישאר כמה שיותר במשקל העדכני הזה ולא לעלות. אבל כל היום אני אוכל פה שטויות. תקשיבו, הקניון הזה מטורף, הוא לא נגמר. נכנסנו, אנחנו רק עשינו 1%. נכנסנו לחנות שוקולד, מתברר ששוקולד דובאי עולה פה 100 שקל. בארץ עולה 50. איך שוקולד דובאי יותר יקר בדובאי? מי הספק פה? יאללה. אבל תראו כמה שוקולדים, כמו צ'ארלי בממלכת השוקולד. הגענו למסעדה פה בקניון, נקראת טקסס. לא הכל יקר בדובאי, הנה יש פה מסעדה, לקחנו סטייק עם 2 תוספות, 2 סטייקים עם הכל, יצא 300 שקל, 320, יוצא איזה 150 שקל, 120 שקל לסטייק עם התוספות, עם הכל, פגז. תראו איזה סטייק, ככה יוצא הלחם, לחם מתוק. סטייקים, אחלה מסעדה, מומלצת. אם אתם בדובאי, לא בא לכם לשלם ארגזים של כסף, יצא לנו 300 ומשהו לשתי סטייקים ענקיים, עם מנות ראשונות והכל, מומלץ. איך הם הגיעו לגובה הזה? אני לא יודע, איך הם הגיעו לגובה הזה? איזה פאר, כמה שפע. תבינו שללכת פה כאילו לעמוד בפקק ולראות למבורגיני זה באהלן אהלן. זה כאילו הבוקר טוב, רואים למבורגיני, זה רכב פשוט בדובאי. הנה יש פה קורבט זה כאילו רכב של עניים, ואז יש למבורגיני. אני במלון הכי מטורף בעולם בדובאי. יש פה מכוניות מכל הסוגים והמינים. ככה נראית הכניסה למלון. פה דברים, אמא ואבא. שתבינו שכאילו G-Class זה רכב של ילדים בני 12, כאילו זה הכי פשוט. פעם שנייה שלי פה במלון, אטלנטיס רויאל. המקום הזה נקרא, המלון הזה נקרא מלון של אש ומים. הנה למה יש פה גם, איך שנכנסים, גם מים וגם אש. אתם רואים? מטורף. זה היציאה, הכל פה אש ומים ומזרקות, ויש אש במזרקות. איזה מקום מטורף, כמה שפע, לא נגמר. עכשיו קונים כרטיסים לסקייבי, הולכים לראות את כל הרצפת זכוכית שם, נראה אם זה שווה את זה. ככה נכנסים בשדרה, רוצים לקחת לנו עוד כסף על תמונות. אנחנו עולים מהר מאוד. הגענו, עכשיו אפשר ללכת ופשוט מרגישים שאני מרחף. איזה מטורף. עכשיו אמורים להתגלץ'. ביי. Thank you. Push your ass. איזה מטורף, גם מבחינת הניקיון, הכל נקי פה. אין פה טיפת לכלוך, אפילו לא בדל סיגריות, זה לא כמו אצלנו. כל מקום מלא ג'יפה, זורקים, מלכלכים. איזה תרבות. נכנסנו לסופר בדובאי, איפה שמוכרים לכם בקניון שוקולד דובאי לא יודע, 100-150 שקל. פה זה עולה 30 ול-200 גרם 40 ומשהו. קיצר, יש פה דברים מאוד מיוחדים. יש פה דבר שאני חייב לבדוק מה זה. זה נראה כמו איזה משהו ג'לי כזה, עוד מעט נסתכל נראה. הכל פה מסודר כמו חיילים, אסתטי, נקי ולא כזה יקר. אז הנה אמרתי אני איתם. ככה זה נראה הבאבל הזה, ככה זה נראה סמושי כזה, כמו ענבים, נראה כמו ענב בלי הקליפה. זה כמו גומי, אבל זה 60% פרי, אז זה מטורף. קנינו דובאי שוקולד לכל המשפחה והסביבה. יש פה כמות לא נורמלית, כל הטעמים, כל מה שצריך. אנחנו בנשנושים שלנו, אז כדי שנוכל לאכול הרבה כמו שאנחנו אוהבים, אנחנו אוכלים בחצאים. זה איזה צ'יפ קטלני. אנחנו פה ליד הבורג' חליפה, עוד שנייה מתחיל מופע מזרקות או מופע אורות, אני לא יודע איזה מופע, יש פה הרבה מופעים. הנה, התחלנו, איזה מטורף. דובאי יותר יפה בלילה מאשר ביום, יותר מטורף מווגאס. גם היום הגענו למסעדת שף. החיים הטובים. אנחנו נמצאים במסעדת סל אבי בקומה 54 ועדיין נמוכים לעומת הבורג' חליפה. זהו, נגמר הטיול, חוזרים לארץ. עד פה הוולוג, יאללה.
נותנים בראש. אז זהו, חזרתי הביתה, נגמר הוולוג, היה אחלה דובאי, מקווה שהנעמתי לכם את הזמן. אין לי מושג, ולוג ראשון שלי שאני ככה מעלה ליוטיוב גם, שרוצה שירשם לערוץ מנוי ויעשה סאב, יכול להיות ככה, הלאה, ונדאג לעלות לכם ולשפר את התוכן, וניפגש בפעם הבאה.